היום בעזרת השם ניקח לעצמנו לשבוע הקרוב את פרויקט הדיבור הנקי. דיבור נקי נראה ונתפס אצל רוב בני האדם כמותרות. כי בעצם אם אני לא רוצח ולא מזיק ולא גונב ולא עושה שום דבר, רק דיברתי, לא עשיתי שום דבר, זה רק דיבור. הזוהר הקדוש מלמד שהדיבור יוצר מציאות. יש משקל גדול לדיבור. מלבד ההשפעה הפסיכולוגית על האדם, ככל שהוא נזהר לדבר דיבור יותר נקי, אישיותו מתעצמת יותר, וברמה רוחנית הרבה יותר גבוהה. אבל גם מבחינת המציאות צריך לדעת שהדיבור משפיע על הסביבה מבחינה פיזית אפילו. דבר שנתפס מאוד מוזר, אולי אפילו הזוי, אבל זו האמת, זו המציאות, ישנם גם מחקרים ובדיקות שכל אדם יכול לערוך בביתו. שמעתי אין ספור עדויות מאנשים שלקחו זרעים של שהועית, הניחו אותם על מצע של צמר גפן, כל אחד יכול לעשות את זה בביתו. דוקטור יצחק איזיקוב מנתח עיניים, בכיר באיכילוב, שלח אליי סרטון שהוא שמע את הדברים באחת מהרצאותיי, והרצה לבדוק האם זה עובד, והוא הוכיח שהדברים כך, בית ספר מדע ויהדות בטבריה עשו את הניסוי עם התלמידים, פשוט רואים מציאות, מה זה דיבור? לוקחים זרעים של שהועית או זרעים אחרים, מניחים על מצע של צמר גפן, שתי צלחות, צלחת אחת בחדר אחד, צלחת שנייה בחדר שני, רק חשוב שהתנאי התאורה והחום, הכל יהיה, מבחינה פיזית, הכל יהיה שווה לחלוטין. לוקחים כוס מים, מדברים דיבורים טובים, כמו תהילים, ברכת שהכל נהיה בדברו, ותואמים קצת כדי שהברכה תחול על משהו. כל דבר טוב, מדברים ליד המים האלה. לוקחים מים אחרים, ומדברים לידם דיבורים אפילו מקללים את, ה, נקרא, את היטלר וחבריו. אבל יש פה קללות. כשמשקים במים האלה צלחת אחת ובמים האלה צלחת שנייה, מגלים לאחר מספר שבועות הבדל גדול בין הצמיחה של הזרעים האלה לבין הזרעים האלה. אלה בקושי מתחילים להתפתח ולזוז ואלה משגשגים לגובה. כלומר הדיבור שינה את איכות המים לטובה. דרך אגב, מזה נבין גם כמה האדם מרוויח בריאות לעצמו, כשהוא מברך על כל מאכל שהוא אוכל, על כל מים שהוא שותה, כי לאו דווקא במים, כל דיבור יוצר מציאות. גלי הקול האלה, בהתאם לאיכות, משפיעים על המציאות שבסביבה, וזה נכון בכל שפה, בפרט בלשון הקודש, הקודש בשפה העברית שבה נברא העולם, העוצמה היא הרבה הרבה יותר גבוהה מאשר בשפות אחרות. חז"ל אומרים שכאשר האדם הוגה בדברי תורה, הוא מטהר את כל הסביבה, למשל יש חנוכת הבית. נהוג כך, קונים בית חדש, זוכרים בית חדש, מביאים עשרה עם לימוד, מה עשינו? רק דיברנו, אבל הבית לאחר הלימוד ולאחר הלימוד ולפני הלימוד הוא לא אותו בית. הוא כעת נעשה טהור, מוגן, שמור יותר, סילקנו אנרגיות שליליות שיש בסביבה. המונח הזה של אנרגיות שליליות שהוא מונח די חדש בספרות הקבלית, ידוע מאז ומעולם. חז"ל למשל אומרים שבעוון ניוול פה, בחורי שונאיהם של ישראל מתים. אדם שמנבל את פיו, מוציא דיבורים לא נקיים, בדיחות מלוכלכות, קללות וכן הלאה. דיבור לא נקי. בעוון ניבול פה, בחורי שונאיהם של ישראל, הכוונה לבחורי ישראל רק בלשון הפוכה, שלא להוציא דיבור לא טוב, אז אומרים בחורי שונאיהם של ישראל מתים. הוא מדבר כאן, אבל הגלי קול, האנרגיות האלה שיוצאות מהפה, יכולות לגרום לבחור, חלילה, שיהרג בתאונה או בפיגוע או חייל. באיזה מערב כלשהו. זה, זה נראה מבהיל, אני בסך הכל דיברתי, מה כבר עשיתי? אבל הדיבור הזה משנה ומשפיע. לעומת זאת, דיבורים טובים, דיבורים חיוביים, דיבורים של, של דברי תורה, עידוד, תמיכה, מילים שמסמכות את הזולת, דברים שמלמדים זכות על עם ישראל. אלה דברים שמשנים את המציאות לטובה ולברכה, משפיעים פיזית על העולם. אף על פי שבעיני בשר אנחנו לכאורה לא רואים את הקשר, אבל הקשר קיים, הוא קשר רציני, אפשר אפילו המחשה פשוטה. לפעמים פוגעים במישהו, במילים, והאדם הזה מתכווץ כולו, זרימה של דם, הדיבור השפיע על המציאות הפיזית שלו. הוא, הוא, הוא לא רק נפשית מרגיש לא טוב, רואים שהמציאות של הגוף השתנתה. אנחנו רק דיברנו, הדיבור השפיע על הנפש שלו. והנפש השפיעה על הגוף. אז פה אנחנו יכולים לתת הסבר, כי יש פה רגש ויש פה... אבל זה נכון גם ביחס למציאות הכללית של הבריאה כולה. אז בואו ניקח על עצמנו בעזרת השם לשבוע הקרוב, להשתדל מדי יום להקפיד על כך שלפחות בשבוע הזה הדיבור יהיה כמה שיותר נקי, כמה שיותר טהור, להימנע מקללות, מדיבורים אסורים, מדיבורי לשון הרע, לרחל על אחרים, לדבר דברים שהתורה... לא מאפשרת ולא מתירה לא, לא לנו לומר, התורה מדברת לטובתנו, לכן היא אמרה את זה לומר ואת זה לא לומר, ובעזרת השם נשדרג את עצמנו לאישיות הרבה יותר טהורה, הרבה יותר גבוהה, הרבה יותר מרוממת. בהצלחה בעזרת השם.